תשתקו רגע. טוב, זה פרויקט של בקרת חניון, שתפקידו לספור את המכוניות שנמצאות עכשיו בחניון. והפרויקט הזה, אתם כולם שקטים. מקשיבים לך. הפרויקט משתמש בשתי דיודות פולטות אור, שמתפקדות בתור החיישנים של הפרויקט. וכשעוברת מכונית, אז הקרן פה נחצת, ואפשר לראות שיש פולס של מתח. כשעוברת מכונית. אוקיי. אז פה אנחנו לוקחים... כן. אז זה שתי הדיודות. כן. אז כשעוברת מכונית יש פה פולס, וזה בורא שהוא בוחר פעם את הדיודת כניסה ופעם דיודת יציאה. אז נגיד שעברה מכונית, אז פה יש פולס של מתח, אנחנו לוקחים אותו, ממירים אותו בעזרת ממיר אנלוגי לדיגיטלי לערך דיגיטלי, והאות הזה עובר למיקרו בקר. המיקרו בקר מחובר למחשב, ובעזרת תוכנית של שפת C אנחנו מחליטים מה לעשות עם המתח הזה. אוקיי. אז נגיד עברה מכונית, אז פה הכל יהיה 1, 1, 1, 1. אז כל אחד הם נכנסים למיקרו בקר, ובתוכנית אנחנו אומרים שנכנסה מכונית. אם נכנסה מכונית, אז אנחנו צריכים להעלות את המונה כדי שנדע את המספר. כן. אז המיקרו בקר שולח פולס לרכיב 74192, שזה המונה, וזה פולס ברגל 5, ונגיד יש פה 9 מכוניות, ויש עוד מכונית שעלתה, אז פה הערך נהיה 0, ויש פולס נוסף ברגל 12 או 13, וזה עובר למונה העשרות. בתצוגה השנייה. כן, פה יהיה 0, פה יהיה 1, כאילו יש 10 מכוניות. אוקיי. זה ממיר BCD, שתפקידו להמיר את הערך הבינארי שיש פה, לערך שאנחנו יכולים לראות בתצוגה. אוקיי. יפה. ככה אנחנו יודעים מספר המכוניות שיש בחניון. אוקיי. איזה עוד מדידות אתה אמור לעשות? יש פה את הממיר אנלוגי לדיגיטלי, אז אפשר לראות את התדר דגימה שלו, שזה המהירות שלוקח לו להמיר כל סביב. אוקיי. זה הקצב. כן, קצב ההמרה. נכון? 96 זה עוד 4. נכון? זה מה שמוצא בבינארי. תסובב אליי את הסקופ קצת. הבנת? תודה. זה לא זה, אבל... בסדר? אוקיי. תשנה את התדר. יפה. זה קשור לזה. כן. זה איתודי. מה איתודי? הוא נכנס פה לפרופ, מעבד אותו. רגע, זה לדעתי הטעינה והפריקה של הקבל. כן, זה הקבל. אוקיי. התדר של זה בעצם הזמן שלוקח לכל סיבית להמיר מערך אנלוגי לדיגיטלי. אוקיי. יפה, נהנית לעבוד על הפרויקט? יש לנו פה 14 ערך. וזה שהוא בא לפה, נותן 14 פולסים פה מעל. נכון? פולס, שמגיע 14 ויוצא. שווה אני אומר משל. טוב, בכל מקרה זה. אוקיי, בוריס. תודה, אתה מדהים.